אז בוקר טוב לבלוג יום הולדת. היום יש יום הולדת לי ולטל, ובינתיים ניפחתי לו בלונים, הוא יצא ללימודים. הכנתי לו, יש את עוגת המספרים, אז אני הכנתי לו אות, כמובן שיש רעש, איך שאני מתחילה את הוולוג, כמובן. אז הכנתי לו עוגה וזה יצא מה זה יפה, אני אראה לכם יותר מאוחר, כי גם אני חייבת לצאת. אני נפגשת עכשיו לארוחת בוקר בתל אביב עם אחותי, ואנחנו נמשיך את הוולוג ממש עוד מעט, ואני מבטיחה להראות לכם את העוגה, יצאה מהממת. ואם תרצו אני אשים גם קישור לאתר שממנו לקחתי את המתכון. זהו, אני חייבת לצאת, אז אנחנו נפגש עוד מעט. חיסלנו הכל, נפגשתי עם אחותי היפה בנמל, חיסלנו הכל, תכף נזמין קינוח. ותראו את המנגנה, שרותי קנתה תרגילי חשוק מזהב אמיתי. איזה יפה, אין באמת תכשיטים ותכשיטים איכותיים. זה המתנה הכי טובה שאני אישית יכולה לבקש, לדעתי כל בחורה. טל כבר יודע שאם הוא קורא לי מתנה זה תכשיט, למרות שאם כבר לא יום הולדת, אנחנו החלטנו לא לקנות את השנה מתנה, כי יש לנו יום הולדת באותו יום. אנחנו רק נעשה מחר יום כיף, אנחנו הולכים לספה, והיום בערב נעשה משהו, אבל החלטנו לא לקנות מתנה, כי פשוט אנחנו כבר לא יודעים מה לקנות אחד לשני אחרי 4 שנים, קצת קשה. אז נעשה זמן איכות ביחד. זהו, יש פה קצת רעש, אז אנחנו נמשיך לאכול יותר מחר. נמשיך לאכול. עוד לא שתיתי תה עם נאנה היום, זה לא חוקים. רגע, לא צריך לתמונה לאינסטגרם. קרובה מדי, אני כל שניה חותכת לך את המסר. הנה, מתקשרת. זה השנה הראשונה שלו שהייתי באותה היום. לבה איתי, חמוד שלי, כבר מלכה. יפה שלי, תודה. טוב, סיימנו לאכול ואני פה עם היפה שלי, שאתם כנראה לא יודעים, אבל שימו לב, הולך להיות לי אחיין או אחיינית, אני לא אגלה לכם. וכן, האמת שעוד לא סיפרתי על זה פה ביוטיוב, באינסטגרם שלי, למי שעוקב כבר יודע, בשאלות והתשובות שהיה לפני שבוע בערך, ואז שיגעו אותנו עם שאלות על ההיריון, אז נראה, אולי נעשה סרטון עם ההיריונית שלי, עם שאלות, תגידו לי אם יש ביקוש. אז תראו, באמת היא ההיריונית הכי יפה בעולם. רגע, אני אראה לכם, דקה. שימו לב, אתם הייתם מאמינים שהיא בהיריון? כאילו, מה זה? מה זה? אני לא יכולה. אני לא יכולה, אני לא יכולה. תגיד לי ברכה. גדי, תודה. גדי, אני לא הבנתי, כשאמרת לי אני כבר רוצה לראות את ג'ן. מה? כתבת לי, ששלחת לך תמונה שלה? יש לך פה חצקון עם לבן. אני יודעת, אתה רוצה לפוצץ לי אותו? כן. נראה לך בידיים המסריחות שלך. יש לי שתי חצקונים, גם פה למטה, סנטר. לא יודעת מה יש לי היום. כל החברים באים היום. קיצר, שלחתי לגדי תמונה מקודם של ג'ן בוואטסאפ עם איזה פילטר מצחיק. הוא אומר לי, אני רוצה כבר לראות אותה. כאילו, הוא פה ממש שני בתי קפה ליד, הוא ראה אותה בבוקר, הוא ישן איתם, נפרדו. הוא קיבל תמונה אחרי שעתיים, והוא כבר כל כך רוצה לראות אותה. זאת אהבה.
זאת אהבה אמיתית. טוב, עוד מדי אתה פה. הנה העוגה שהכנתי. רגע, אני כפו, אני כפו. קלר, אני כפו. אתה לא חייב. תגידי לי מתי להשתחרר. אה, זה וידאו? כן. רגע, רגע, אני כפו. תראי, אני לא זז. זה בובה. וואו, מדהים. שימי את זה בבקשה מהקריירה. תודה רבה לך. טוב, אז באתי הביתה עכשיו מתל אביב, ובאמת שאין הרגשה יותר כיפית מזה, לחזור לבית. כן, גם טל זה הרגשה כיפית, הוא פה. הבלונים זה מה שאני עשיתי בבוקר לטל. וזה פרחים שהמשפחה שלי שלחה לי, אחותי, ההורים, סימה. ובאמת זה פשוט כל כך כיף לחזור ככה, כאילו... אין, פרחים עם כמה שזה כאילו שטותי, זה פשוט עושה טוב בלב. טוב, אז אני אלך לנוח קצת, כי כואב לי קצת הראש. לקחתי כבר כדור, ואוי, כמה אור, דקה. טוב, אני אהיה פה. זהו, אז באמת אני בטעה להחלטנו לא לקנות מקנות אחד לשני, אבל... רגע. קניתי כרטיסים. להופעה של דניס לויד. זה לא ליום הולדת, אני הייתי קונה את זה במילא, אבל כבר בגלל שהיום הולדת התקרב, אמרתי אני אתן לו את זה ביום הולדת, והוא ממש שמח. אתה נראה ממש שמח. יש. זה הולך לישון. זהו, אז הספקתי איכשהו לקנות את הכרטיסים. בהתחלה כמעט הצלחתי לקנות כרטיסים לשורה הראשונה, אבל כאילו כל פעם שלחצתי על בחר מושבים, כל שנייה זה כתב לי המושבים נתפסו, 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 ואז כבר לא נשארו מושבים, ואז עשיתי רענן, ופתאום ראיתי כמה כרטיסים בשורה 4, אז מהר לחצתי, קניתי והצלחתי. הצלחתי. זהו. אז אנחנו נלך לנוח ו... נתעורר בערב, יאללה. נתעורר בערב, יאללה, זה לא נמאס לו. בוקר טוב, אז אנחנו ממשיכים את הסופה שיום הולדת שלנו, טל, תגיד בוקר טוב. אתה עוד לא התעורר. זה שהוא קם בכלל, זה כבר טוב. זהו, אנחנו נוסעים עכשיו להרצליה, לספה, למסאז'. אני כבר ממש מחכה לזה, אני מרגישה שאני ממש צריכה את המסאז' הזה. אנחנו נוסעים לספא יפני, משהו כזה, קוראים לו טומוקו, וראיתי עליו הרבה הבלצות באינטרנט, בביקורות בגוגל, היו ממש טובות, אז ככה אני מקווה באמת שיהיה טוב ולא נתאכזב, ואני כמובן אעדכן אתכם. זהו, אז אנחנו בדיוק יצאנו, יש לנו איזה חצי שעה נסיעה, קצת פחות. אנחנו אחרי, בואי, מה זה כיף, נכון מאמי? זהו, אנחנו עכשיו נלך להתקלח ולאכול ארוחת בוקר. טוב, אנחנו אחרי, והיה מה זה כיף, באמת, וואו, טל, איזה כיף לפתוח ככה את הבוקר. ממש. תקשיבו, היה באמת מהמם, יש את השמש, סורי שאני... מסוברת. רגע, נעבור לצד של הצל, דקה. אז תיזהר. טוב, אז היה באמת מושלם.
לדעתי בין המסאז'ים ובכללי ספא אווירה וזה בין הטובים שעשיתי. כאילו מרגיש שמאוד מקצועי, שמאוד חושבים על הפרטים הקטנים, שזה אני הכי אוהבת בעולם. בין אם זה אפילו טל תפתח רגע, אז חושבים באמת על כל הפרטים הקטנים, מקלות אוזניים, דאודורנט, כאילו במקלחת, דברים כאלה שאתה פשוט לא צריך להביא איתך שום דבר מהבית, פן, כן, ייבשתי קצת את השיער. המסאז' עצמו היה לדעתי ממש מקצועי, אני הרגשתי שבאמת היא עובדת על אזורים שיותר בעייתיים, וגם טל אמר שהוא הרגיש ככה, ו... זהו, היה לי ממש כיף. אז אני ממליצה, קוראים למקום טומוקו, וזה בהרצליה. אני ממש ממליצה, ועכשיו אנחנו נלך לאכול ארוחת בוקר, ויאללה, בואו נלך ביחד. אז זהו, חזרנו עכשיו הביתה, ובגדול אני יכולה להגיד שבאמת היה יום הולדת ממש כיפית, נהניתי מאוד, ובאמת תודה לכולם על הברכות באינסטגרם, יש פה בנות ככה שעוקבות והגיבו לי וכתבו לי, זה לחמם את הלב. אני מאוד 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 אשמח שתירשמו לערוץ, וככה... בנימה של היום הולדת והכיף, החלטתי לעשות לכם הגרלה. בסרטון הקודם הראיתי לכם כיסוי דרכון של ויקטוריה סיקרט, ושאלתי אם בא לכם שאני אגריל את זה, וככה הרבה אמרו לי שכן, אז אני הולכת להגריל את הכיסוי דרכון המושלם הזה. דקה, אני רוצה להראות לכם מקרוב. אז זה הכיסוי באמת המושלם, אתם רואות, זה כאילו אור נחש כזה, הוא מהמם, ובאמת אני לא השתמשתי בו, הוא חדש כמו שאפשר לראות. ובנוסף לכיסוי דרכון החלטתי להגריל גם ארנק, גם של ויקטוריה סיקרט, הוא גם חדש, אז הוא נראה ככה, ממש ממש באמת יפה, בעיקר לקיץ עם כל הצבעים הטרופיים האלה. אז ארנק וכיסוי דרכון, זה יהיו שתי זוכות, אחת בכיסוי דרכון, אחת בארנק, זה יהיה רנדומלי, כי אני לא רוצה לחלק את זה לשתי הגרלות, אז שתי הזוכות פשוט יקבלו באופן רנדומלי, אחת ארנק, אחת כיסוי. ומה שצריך לעשות זה להירשם לערוץ שלי כמובן, להיות רשומים אליי לאינסטגרם, שאני אעלה פה למעלה את השם, ויש גם קישור למטה בתיבת המידע, ולהגיב לי כמובן למטה שאתן רוצות להשתתף ואת השם משתמש שלכן באינסטגרם. זהו, זה התנאים להגרלה, אני מקווה שתשתתפו ושאהבתם את הרעיון. ובלי קשר, אני אשמח שתעשו לייק לסרטון, תעזרו לי ככה לקדם אותו ותירשמו לערוץ. אני אוהבת אתכן ואני מקווה שנהניתן מהסרטון, והאמת שבערב אני גם יוצאת עם חברות ככה לחגוג, אבל אני כבר לא אמשיך את הוולוג, אני אסיים אותו פה. ואנחנו ניפגש בסרטון הבא, אני אוהבת אתכן ושולחת לכן נשיקות ושבוע מדהים לכולם, יאללה, ביי ביי.